אנחנו רוצים להדוף את זה, אנחנו רוצים לא לשמוע על זה, אנחנו רוצים לא לראות את זה, אנחנו עושים בדיוק את ההפך ממה שצריך. במקום לדבר על זה, אנחנו שותקים את זה, במקום להחזיק את זה, אנחנו זורקים את זה לפסיכיאטר הקרוב, למי שזה לא יהיה. אנחנו לא רוצים להחזיק מרחב אובדני, ואנחנו בעיקר בורים ולא יודעים מה צריך לעשות. שמי גל ניסים עמנואל, אני אחות של מושיק שמת מהתאבדות ב-2015. אני מייסדת ומנכ"לית של תנועת משה, תנועה חברתית שעוסקת במניעת התאבדויות באמצעות הקהילה. 200 אנשים נשארו בחיים בזכות הליווי של משה. אתה קולט מה אני אומרת לך? מאז שאנחנו קיימים, המודל שלנו, שהוא פשוט, שהוא ישים, שכל אחד יכול ללמוד אותו, הציל חיים. דבר שני, כנס קהילה מצילה חיים, שנה שלישית ברציפות, 500 נרשמים בכל כנס. אנשים אומרים, כן, אנחנו מוכנים, אנחנו רוצים שזה יגדל האימפקט הזה, אבל בכמעט מינימום משאבים ומינימום אנשים עשינו אימפקט, עשינו הבדל. איך אנחנו מושים את האדם בחזרה מכמעט מותו אל החיים. פרופסור גולן שחר, היועץ המדעי הקליני של משה, אומר שהגורם החשוב ביותר במניעת האובדנות הוא זה שחוצץ בין האדם למותו. והחציצה הזאת יכולה להיעשות רק על ידי הקהילה. כי לקהילה יש כמה איכויות שאין אותן בשום מקום אחר. התשובה של משה היא שקהילה מצילה חיים. יש לכולם תפקיד. מד"א, ער"ן, איחוד הצלה, משטרה, מיון, מטפלים, פסיכיאטרים, כולנו חלק נושאים את אותו חזון, אבל הקהילה היא חוליה שצריכה להתרחב ביחס לאובדנות. אנחנו צוות מצוין שעושה עבודה מעולה. עם זאת, אני יכולה לפרט את רשימת ההצלחות, אבל אני לא ישנה בלילה בגלל מה שעוד לא עשינו. לא יכול להיות מבחינתי, כמייסדת של התנועה המדהימה הזאת, שיהיה לי מישהו שיפנה אליי ואני לא יוכל לתת לו מענה. וזה קורה כל יום. לא ייתכן שלשירות חירום של אובדנות תהיה רשימת המתנה. אני צריכה עזרה במימון, במשאבים, בטכנולוגיה, כדי שאת הרעיון המופלא שלנו במשה נוכל להרחיב ובאופן מיידי. זה המשימה שלי, זה מה שחשוב לי, זה מה שחשוב לי. אנחנו רוצים לתת מענה לכל הביקושים, שכל מי שצריך עזרה על רקע סיכון אובדני, משה הוא כתובת מהירה, טובה, חכמה, מקצועית ומצילת חיים.